Hello guys, what's up? אז מה יש לנו היום חברים? היום יש לנו את חברת פרצל שק ומביאים לנו את הטעם סינמון קודד, שזה בעצם פרצל מצופה בטעם סינמון, טעם מאוד מיוחד. עכשיו אנחנו הולכים לבדוק, ניתן עליו ריוויוז, אבל שימו לב לקופסה, איזה חזקה ביותר. יש להם עוד טעם שנקרא יוגורט סאואר, שזה הציפוי של הפרצל של היוגורט. אז בואו נתחיל לתת לזה ריוויוז. אז יש לנו היום כמה דברים מעניינים, את זה אנחנו כבר מכירים מסרטונים קודמים, אז אנחנו נדבר היום על הג'וז. אין אותו בישראל, כרגע רוב הדברים שאתם רואים אין אותם בישראל, וזה הולך להגיע בעתיד, ואתם תצפו ואתם תקנו או דרך האתר שלנו, או דרך חנות שאנחנו פותחים בישראל. אז בואו נראה מה צופן לנו העתיד. אז בגדול, יש לחברה הזאת עוד טעם אחד. הם חברה די חדשה בארצות הברית. אפשר לראות את התווית שלהם. סינמון קרוסטד. בעצם ציפוי קינמון. אז בואו נראה איך הפלייבר פה נפתח. אולה. איך הוא נפתח יפה. בבקשה. עושה לנו פתיחה כזאת. בואו נראה פה את הקופסה. אז התחילו לשים אזהרות בארצות הברית, לפני זה לא היה אזהרות. מסביר לנו בעצם, פה זה ההיסטוריה של החברה, או שזה מעניין מישהו. 3 מיליגרם ניקוטין ו-60 מיל. בואו נראה מבחינת הג'וז. רשום לנו כמה וג'י מג'י, אבל אולי כאן אני אוכל לראות את זה. כן. זה 70-30. אני אוהב יותר 80-20. יש לנו פה הסבר. אתם רואים פה, ניתן לראות את הרמה של הווג'י. הנה וג'י, וזה החומר השני, זה 30%. אז בואו נעשה פה בדיקה. סגרנו את הסיפור. עכשיו בואו נעשה לזה, סורי על הפוקוס, בגלל כל האורות. בואו נעשה פה את ה-reviews. טק. סורי על האפקטים המרהיבים. אז בואו נסגור את זה. תראו, מרגישים את הפלייבר בצורה מטורפת, מרגישים את הטעם ממש חזק. זה לא בדיוק טעם של בייגלה, כמו שאנחנו מכירים, הטעם השרוף הזה. זה טעם של הציפוי, ממש מרגישים סינמון, אבל עם כן טעם כזה קצת מלוח קרמלי אפילו. מרגישים את זה חזק ביותר. אני אשים גם בוויפ הזה. עכשיו מרגישים את הפלייבר, מרגישים את הטעם ממש חזק. בגדול זה טעם של קינמון, עם נגיעת מלוח כזה, נגיעת מתוק של הזה. אני ממש אוהב את זה, הוא לא כזה יקר, הוא עולה $20 ל-60 מיל. עכשיו החברות האלה שבעצם משווקות עושים את כל המותגים, יש שתי סוגים של חנויות בארצות הברית. יש חנויות של וייפ, שהם מוכרים סחורה שהם קונים, ואז הליקוויד קצת יותר יקר, אבל מבחינת הסטאפ של המוצרים, הוא קצת יותר זול. ששם אני קונה בעצם את כל הכלים שלי וזה, וגם מדי פעם אני קונה ליקוויד שבא לי ככה להתפנק. אבל אם ראינו גם בסרטון הקודם את חברת אלפנט וייפ, שנמצאת פה בלאס וגאס, אז החברה מכינה לעצמה את הליקוויד. עכשיו, כשהחברה מכינה לעצמה את הליקוויד, הוא בעצם הוא כביכול באיכות פחות גבוהה, למרות שאני חולק על זה, זה גם באיכות גבוהה, אבל המחיר יותר זול. אז שם הם מוכרים $20 100 מיליליטר, שזה הבקבוקים הגדולים יותר.
עכשיו, אם אתה עושה חשבון שאני קונה 2, זה למשל עלה לי 20, אני קונה 2 כאלה, עולה לי $40, אבל אני מקבל 120 מיליליטר, כי זה 61. אז 60 כפול 2 זה 120. ושם אני מקבל באותו מחיר, $40, 200 מיליליטר. אז יותר משתנה לך כלכלית אם אתה מעשן עם קוילים גדולים ואתה מעשן הרבה. אז היינו צריכים לעבור דירה, ונשארנו באותו מקום. בסוף נשארתי, אז בואו נראה לכם קצת את הסטאפ שלי. זה החברה AV Mode שאנחנו גם עשיתי עליה סרטונים ונמצאים ברשת. גם סרטון אחד צריך לעלות. זה הווייפים, כמו שאנחנו זוכרים, כל אחד קיבל סרטון בפני עצמו. גם אנחנו מכירים אותם, עדיין לא קיבלנו וייפים חדשים. אז תראו, מבחינת המוצר עצמו, אני מאוד מאוד מבסוט עליו, הוא נותן את העבודה. וזהו בגדול, אנחנו נעשה עוד ליגוויד שיעלה לאוויר, עוד אחד צריך להגיע לי. וזהו. אז בגדול אני ממליץ על זה בחום, גם הקופסה שלו חמודה, יש להם קטע, אני ממליץ על זה בחום. אז שיהיה לנו אחלה המשך יום נעים, ונתראה בסרטונים הבאים.